לא נשמע פה את המוזיקה הספרדית החראית שלו. מאיה? אני בבטל נצחק, ככה זה יוכל לעצבן אותו. כן, אולי הוא יברח. חבל שהיה לא פה. אני אכדרר כדורים. לא רק אתה תגדרר, גם אנחנו. לזרוק לו על הראש. אדם? אפשר לפדרר את הכלים בכל מקום. שריף, יש לך? אני אומר שנפזר את העיתונים בכל מקום. וגם נקרא אותם קצת. אנחנו, הבנים, נפוצץ לו פיקות בכל נקר. או, זה רעיון. מה קורה, חברות? שתעממים. אין מה לעשות. תגידו, מה יהיה עם השולחן הזה? תמיד יהיה מבולגן פה? ניקיתי אותה אתמול. מי אכל את החומוס ככה? לא אני. אבל מי? נראה לי אביב קציר, אבל היא הלכה. הלכה? כן. הצליחה לברוח לך. אתה לא נורא, כל שאתה מסיים. מה שעה? מי השתמש בפטל האחרון? אני השתמשתי, אבל רק שמתי לפעמים קצת בכוס. נו, לא שמת לב שהכל נפל פה לתוך הכיור? ממש לא, לא נפל לי. נפל ועוד איך, מה זה? חבל על הכסף, בחייך, נו. איזה כסף? אין כסף, איזה כסף. סבבה. מה שאת תורן היום? אורי, תורך. איך אני די, נמאס לי. מה תורן? לא, כלום, לא משנה, עזוב. איפה התשבץ? קח את התשבץ. וואו, מה קרה לכם? אתם עצבנים? עצבנים מלפני יומיים, אתה לא מחדש לי. מה? תחליש, חלאס, אתה עושה לנו חור בראש.
תודה רבה באמת. נו, מה אני אעשה? זה... מה, גם זה נקרא? נו, אי אפשר להביא לכם כלום לפה, אתם עושים הכל. לא, גם ככה אין פה כלום. וואי, איזה משעמם פה. תגידי, איפה אלה? לא יודעת, נראה לי עובדת או משהו כזה. אין לי מושג. מה, חסר פה בנות? מילא היו פה בנות שוות. די כבר, חלאס. די, אתה תתערב, אתה תמיד בעד הבנות. כן, אין מה להגיד, תודה. גם אני וגם אבישי לפניי תמיד היינו בעד. נכון, וגם אני תתערב אחריך. נראה איפה היית? עבדתי. עבדת? כן. לא בסדר, אתה יודע שנמצאים פה מסיים עד חמש כל יום? היה, תקשיב, דרך אגב, את גם תורנית. אני לא יכולה, הייתי לפני יומיים גם. א' לפני יומיים, כל אחד פה לפני יומיים. שקט, מה את מתחבאת? נצא למשם. דרכות וצריכות כדי שנתן יעוף מפה, ואז נוכל לברוח, כי הוא לא נותן לנו לצאת לפני חמש. אדיר. עכשיו תסתכלי, תסתכלי את התמונה האדירה הזאת. רגע, לא בוא תלך. אה, הוא נפלתי. וואי, אולי אתם קצת יותר בשקט שם. לא רוצות, לא רוצים ולא רוצים. יואו, אולי תדברו חלש, זה הכל? כולה לדבר חלש, לא צריך לצאת. לא רוצה לדבר חלש. אבל למה חזק, למה? ככה, לך, קשקש. מה זה השחוק הזה? יאי, נתן, לך. וואי, וואי, בטל, את עושה חור בראש. נו, אז לא עושה חור בראש. צא החוצה, אתה לא יודע לנו לצאת, אז אנחנו נצאת. נתן, נתן. שקט, שקט כבר. למה? זה לא מפריע. שקט, נתן, לך מפה, אנחנו... קשקש. שעמם. כרגיל, מה אתה רוצה? מי שיודע עיר באנגליה, שבע אותיות. מה? עיר באנגליה, שבע אותיות. לא. יאללה, ריש א' בבוא. מצלצל לך הטלפון. זה לא שלא. אוי, מוכבה, מה היא רוצה? קשה, תשאל. אני כפוס שנייה, אני אסתכל מה היא רוצה. בסדר, חבר'ה, אף אחד לא יוצא, אה? זה בעיה. בלי בלגן. בסדר, אבא. איפה הנערה השנייה שלי?